השנה את ההרצאה בתחום הזה ייתן דוקטור הלקין שידבר אחריי, ואני הולך להגיש פה הפעם הרצאה בנושא שאנחנו עליו עוד מעולם לא דיברנו בעולם הרחב בפורום של הקהל הרחב, ולא משום שהנושא הזה הוא מאוד חדש, הוא באמת מהפכה גדולה שקורית בעולם הקרדיולוגיה ההתערבותית, ואני אישית נורא מאוד מאוד נרגש להיות חלק מהמהפכה הזאת, ואתה מרגיש את זה בהשתתפות בכנסים ברחבי העולם, כמו שמורי ורבי פרופסור מילר אומר לי שאני עושה wave surfing, ובאנגלית כאילו אני ממש, אנחנו ממש רוכבים על מין גל ראשון כזה שקיים היום בעולם במחלות הלב המבניות. ואני הולך לדבר רוב רובה של ההרצאה באמת על החלפת מסתם האורטלי וצמתור, בסיום אני אדבר על עוד כמה דברים אחרים שגם הם חלק מהמהפכה שלנו היום. והסיפור שלנו בעצם סיפורו של גבר בן 89, זה איש אמיתי, שיש לו יותר לחזה, יש יותר שומנים בדם, הוא בא עם קוצר נשימה, במאמץ קל ואפילו במנוחה, ועם תסמונת תוקתית, מה שנקרא כאבים בחזה. הוא אושפז, אשפוזים חוזרים בגלל בצקת האות. ואז אנחנו עושים לו אקו לב, ובאקו לב, זה אקו לב, כך נראה, נעצור את זה, זה החדר השמאלי של הלב, זו העלייה השמאלית, ומפה הלב בעצם מוזרם אל תוך הפה האורקים שזה זה, והוא עובר דרך המבנה הזה, שהוא המסתם האורטלי. ואז האיש הזה עובר בעצם צנתור, ובצנתור אנחנו מודדים פרט לראות את העורקים, אנחנו מכניסים צנתרים בתוך החלליים השונים של הלב, ואנחנו רואים שזה הלחץ שמתפתח בתוך הלב עצמו, וזה הלחץ שמתפתח באורטה. ואתם רואים שיש פער מאוד גדול בין הלחצים, ולדבר הזה אנחנו קוראים מפל לחצים. כלומר, יש מפל בין הלחץ בתוך החדר לבין הלחץ מחוץ לחדר, מה שאומר שבמעבר מן החדר לחוץ לחדר יש איזשהו מחסום. והמחסום הזה זה המסתם האורטלי. ואז האיש הזה עובר גם צנתור קורונרי, כלומר, מדגימים לו את העורקים, וזה אפילו אנשים שהם לא אנשי מקצוע, הדיוטות כמוך, הם יכולים לראות, זה עורק תקין, זה עורק תקין, וביניהם העורק הזה תלוי על חוט השערה. את זה אתם מכירים כבר מהרצאות קודמות בטח, או אתם תשמעו את זה בהרצאה של דוקטור הלקין. אז יש פה את היצירות הזאת, ואז אנחנו מסתכלים על האיש המסכן הזה בין ה-89, אנחנו אומרים, רגע, מה, אנחנו נשלח אותו לניתוח משולב של החלפת מסתם ומעקפים, הוא בין 89, הוא שברירי. אז בואו ננסה ונפתח את היצירות הזאת, ויכול להיות שנגיד דיינו, שזה יספיק לנו. ואז אנחנו מכניסים פה את הסטנט הזה על גבי בלון, וזו התוצאה הסופית, אתם רואים איפה שהייתה יצירות, כבר אין יצירות, הכל פתוח ויפה, ואנחנו מאוד מאוד שמחים, ואנחנו נפרדים כידידים. אבל אחרי 3 חודשים האיש חוזר שוב עם אותם תלונות בדיוק, אז אנחנו מצנתרים אותו שוב, לראות אולי בעצם הסטנט נסתם, ולכן חזרו לו התלונות, אבל לא ולא, הסטנט פתוח. אז נשארנו בעצם עם יצירות האורטלית קשה של המסתם, אצל איש בן 89 שאנחנו מאוד מאוד לא רוצים לשלוח אותו לניתוח. כמה מילים לגבי המחלה הזאת. אז המחלה המסתמית השכיחה ביותר בעולם המערבי, השכיחות שלה היא בין 2-7% אצל האנשים המבוגרים מעל גיל 65. היא מחלה המסתמית השכיחה ביותר שמצריכה ניתוח או איזושהי החלפה, ושני פקטורים תורמים לשכיחות שלה. אחד זה שהאוכלוסייה באמת מזדקנת, ושתיים, היא שכיחה מאוד אצל אנשים שנולדים עם מום לב מסתמי, שבו יש למסתם הזה 2 עלים במקום 3. וכמו שאתם רואים פה, מכל שלל ההפרעות שיש במסתמים, כמעט חצי זה יצירות של המסתם האורטלי. הסימפטומטולוגיה באה לידי ביטוי באנגינה פקטוריס, כלומר כאבים בחזה, בעיבוד הכרה ובהתעלפויות. ואם אנחנו מסתכלים על הגרף הזה, שהוא גרף תוחלת החיים, אז אתם רואים שפה ברגע שמתחילים הסימפטומים, החולים מתים בתקופת זמן די קצרה. וסטטיסטית, מהרגע שהתחילו הסימפטומים של קוצר נשימה, תוך 2 האנשים האלה אמורים למות. סטטיסטית. כדי לטפל במסתם הזה, היינו צריכים להכיר אותו היטב, וחלק מההכירות שלנו ניתנה לנו במתנה לפני כ-500 שנה על ידי האיש החכם הזה, לאונרדו דה וינצ'י. הוא ידע לספר לנו שהמסתם הזה הוא די פרימיטיבי במבנה שלו, הוא בנוי בעצם משלוש טבעות, שאחת מהן היא טבעת וירטואלית, שבעצם מחברים ביניהם את 3 העלים האלה של המסתם, וכל זה יוצר איזה מבנה דמוי כתר. אנחנו רואים את המבנה הזה גם כאשר לוקחים עורק כזה מבן אדם שנפטר ועושים דרכו חתך, אלה 3 המישורים. המסתם עצמו, כמו שאמרתי, הוא די פרימיטיבי. זה הדופן של האורטה, זה הדופן של הלב, ובעצם הדבר הזה זה העלים של המסתם, שזה מין שכבה של ליבה פיברוטית,
עטופה בתאים, והדבר הזה מתנפנף, לא נפתח ונסגר, פשוט. ההיסטוריה של הטיפולים במסתם הזה מתחילה איפשהו בתחילת שנות ה-60, והניתוחים שנעשו בתחילת שנות ה-60 ו-62, גם על ידי מסתם הומוגרפט, מסתם ביולוגי, וגם על ידי מסתם מכני ממתכת, המסתמים האלה הלכו והתפתחו, ועד בתחילת שנות ה-2000, צרפתי מאוד מאוד חכם, מוכר ומוערך, שנקרא אלן קריבייה, אתם עוד מעט תראו אותו, הוא עשה את השתלת המסתם הראשונה בצנתור בחזירים. שנה מאוחר יותר, עשה את אותו דבר עם המסתם המתחרה, ז'אן קלוד לבורדה, שהוא האיש אגב שלימד אותי שלב שלב אותנו את השתלת המסתם. וכל השאר היסטוריה. בגלל שמדובר באנשים מבוגרים שחולים במחלה הזו, אז בין 30% ל-60% מהחולים לא מטופלים. אז מי הם החולים הקשים? זה החולים עם הקשישים, המחלות יותר קשות. זה חולים עם סיכון ניתוחי שבו התמותה היא גבוהה, כ-10%. זה חולים עם דפורמציות של בית החזה, כל מיני עיוותים, עם הסתיידויות של אבי האורקים, עם הפרעות נוירולוגיות, נוירוקוגניטיביות. חולים עם תוחלת חיים קצרה, וגם מן הסתם כאלה שפשוט לא מוכנים לעבור את הניתוח. אז אלה העובדות. אז מה עשינו בקשר לכך? אני אומר עשינו, זה לא עשינו, זה עשו אנשים לפנינו ואנחנו בעצם הצטרפנו. אז מי שהתחיל בעצם היה אדם בשם דייוויס שב-65 ניסה ליצור את המסתם המוזר הזה כדי להכניס אותו בצנתור. ב-92 היה אנדרסון שבנה את האב טיפוס הזה, אבל כל זה לא עזר משום שאת המפץ הגדול עשה האיש הזה, שקוראים לו אלן קריבייה, שבשנת 2002 הוא השתיל את השתלת המסתם הראשונה בצנתור, באיש הזה. אחר כך הוא פרסם את זה יחד עם יהודי מוכר וידיד וטוב שלנו בשם מרטי ליאון, את 22 החולים הראשונים. המסתם שהוא השתמש בו, זה המסתם הראשון, זה היה המסתם של חברת אדוארדס, שאגב חלק מאוד גדול מהפיתוח והייצור שלה נעשה בקיסריה בארץ. הוא מורחב, הוא מוכנס לגוף ומורחב על ידי בלון שמנפח אותו. ולהבדיל מהמסתם הקודם של אדוארדס, המסתם הזה מתרחב מעצמו, כלומר הוא בנוי ממתכת שנקראת נייטנול, שזה שילוב של ניקל וטיטניום, והמתכת הזאת, ברגע שמורידים ממנה את הכיסוי, היא כמו מין קפיץ יום הולדת כזה, רוצה להתרחב, והיא שומרת על המסתם רחב. אם אנחנו מסתכלים, פה זה הלב, ופה זה אבי האורקים, המשתל מושתל בנקודה הזאת. לפני ההשתלה אנחנו עושים צנתור הבחנתי. צנתור הבחנתי שכולל הזרקה לתוך שורש האורטה, כך נראה שורש האורטה, זה אבי האורקים. פה מה שלא רואים זה בעצם החדר, הלב השמאלי. ואז אנחנו מזריקים, פרט לקורונרים, גם לעורקים של הרגל, כדי לראות האם החולה מתאים מבחינת הפיתולים, מבחינת חומרת ההסתיידויות, להשתלה של המסתם. חדר הצנתורים קצת יותר מורכב ויותר צפוף מצנתור רגיל. זה המיטה של החולה, פה הראש של החולה, פה שני המצנתרים, לפעמים שלושה. זה הערכה שאיתה אני עובד, אנחנו עובדים. פה יושב המרדים עם המכונת הרדמה במידה וצריך. אגב, רוב רובן של הפעולות נעשות בהרדמה מקומית בלבד. מכשיר האקו ואיש האקו. פה זה המסכים שלנו, ופה נמצא הטכנאי שבעצם עושה את ההכנה של המסתם. אז איך זה נראה? ואני מראה לכם אנימציה, ובאנימציה כמו באנימציה הכל נראה יותר יפה, גם הדוגמן. אז אנחנו נכנסים ברוב המקרים דרך העורק הפמורלי, עושים דקירה כמו בצנתור רגיל, ודרכו אנחנו עולים עם הווייר מתכת הזה, עולים ונכנסים אל תוך הלב דרך המסתם האורטלי. זה הלב, חדר השמאלי שמתכווץ, וזה המסתם האורטלי החולה. אליו אנחנו מכניסים בלון ומנפחים אותו. הניפוח של הבלון בא כדי להכין את המסתם המסויד והמוצר, שלתוכו אנחנו עכשיו נוכל להכניס את המסתם החדש. ואז על אותו וייר מתכת אנחנו מעבירים שרוול גדול, והשרוול הזה הוא שרוול שדרכו אפשר יהיה עכשיו להכניס את המסתם התותב, ואז המסתם התותב עולה לו באיטיות על פני אותו וייר מתכת, ממוקם בתוך המסתם הישן, ואז מנופח, במקרה של המסתם הזה על ידי בלון, במקרה של המסתם המתחרה האחר הוא מנופח על ידי פשוט הפשלת הכיסוי מהמתכת, ואנחנו נותנים למתכת להתפשט ולהרחיב את המסתם, כמו שאתם תראו עוד מעט, בצנתור האמיתי. יש אפשרות לעשות את אותה פעולה, אבל הפעם, לחולים שאין להם אורכי גישה דרך הרגליים, אנחנו יכולים לעשות את זה דרך חוד הלב. לצורך כך אנחנו עושים שיתוף פעולה מלא עם כירורג, שעושה פה פתח קטנטן בין הצלעות,
ודרך אותו פתח בעצם דוקרים את החוד של הלב, ולתוך חוד הלב מכניסים את הווייר, ומפה כבר כל השאר היסטוריה, זה בדיוק כמו שראיתי מהצד השני. על הדבר הזה מכניסים את השרוול, ועל פני השרוול, יש לנו בעצם את השרוול שמקודם הוא בא מהצד השני, עכשיו על פני השרוול אנחנו מביאים בלון, את הבלון מנפחים בתוך המסתם, מכינים אותו להשתלה של המסתם התותב, והמסתם במקומו, וגם פה אנחנו ניפרד כידידים מהחולה. אז בואו נחזור לחבר שלנו, בן 89, עם מטר לחץ דם, השתילו לו סטנט לעורק הקורונרי, אבל הוא ממשיך עם שלו. אז איך זה נראה במציאות, בלי הדוגמה? אז אנחנו נכנסים על הווייר הזה עם השרוול המאוד מאוד גדול, יחסית לשרוולים שאנחנו רגילים אליהם, ואז על הווייר אנחנו מביאים את הבלון הזה שאותו אנחנו מנפחים, פה זה בעצם הלב שבתוכו יש הווייר, פה זה המוצא של אבי הרוקים, ופה המסתם האורטלי שבתוכו אנחנו מנפחים את הבלון. ואז אנחנו מעלים את המסתם התותם על פני אותו ווייר ומכניסים אותו למקומו, פה הצללית הזאת זה המסתם החולה, אליו אנחנו מכניסים אותו. ואז אנחנו נותנים הזרקה, ורק להראות לכם, הצללית הזאת זה הלב, זה המסתם האורטלי החולה, ופה המוצא של חדר שמאל עם אבי הרוקים. אז כך זה נראה. ואז אנחנו מתחילים להפשיל את הכיסוי מהמסתם. הנקודה, הפס השחור הזה לאט לאט נוסע רוורס, וכשהוא נוסע רוורס, אני אומר נוסע, אבל זה אנחנו עושים את זה עם כפתור מיוחד, המסתם התותב מתחיל להיפרס. וכשהוא נפרס, אז הוא לאט לאט תופס את מקומו. פה את המסתם עצמו אתם לא רואים, כיוון שהוא בנוי מרקמה של חזיר, ורקמה של חזיר לא רואים אותה ברנטגן, אלא רק את המתכת, ולאט לאט הוא הולך ונפרס, הולך ונפרס, עד שהוא נפרס לחלוטין, והוא נשאר במקומו. כאשר הוא נשאר במקומו, אנחנו רוצים לוודא את המיקום שלו, אנחנו נותנים הזרקה, זו הזרקה בתוך האורטה, וזה בעצם החדר השמאלי, ואנחנו רואים את התוצאה הטובה. להזכיר לכם, בשלב הראשון היה לנו פה מפל גדול על פני המסתם, זוכרים? הלחץ בתוך החדר, הלחץ בתוך האורטה, ההפרש ביניהם זה מפל הלחצים, ואחרי הפעולה אתם רואים ששתי הקומות ביחד אין שום מפל בין שניהם. הניסיון בעולם הולך וגדל כמו גם בארץ. נתתי בשבוע שעבר הרצאה לנושא הזה בקרואטיה, באיגוד האדריאטי של כל המדינות פה, ואז הראיתי את המפה ונורא השווצתי להגיד שזה קיים בצפון אמריקה ובדרום אמריקה ובאירופה ובאוקיאניה ובאוסטרליה ובניו זילנד, וגם הנקודה הפצפונית הזאת זה קיים, שאף אחד לא מצליח לראות אותה על המפה. בעולם עשו כבר מעל 20 אלף השתלות, אנחנו כבר מדברים על, בעצם על מספרים של קרובים, קרוב ל-25 אלף. ב-85% מהמקרים יש שיפור משמעותי מאוד בהרגשה של החולים. 14% מהחולים מדווחים שאין להם ממש שיפור משמעותי, כלומר יש איזשהו שיפור והוא לא משמעותי. 2% מהחולים מסתבכים ובעצם מצבם פחות טוב ממה שהיה. שיעור ההצלחה הוא קרוב ל-100%, הוא בין 97% ל-98%, וזמן הפעולה הוא בסדר גודל שנע בין 120 ל-130 דקות, כלומר בערך שעתיים. המפל על פני המסתם שאנחנו מודדים אותו במילימטר כספי יורד בממוצע בין 80 ל-20 והמפל הממוצע בין 50 ל-10 ובעצם הפעולות אנחנו מדברים על 85% מהפעולות שהן פשוטות, 10% שהן מורכבות יותר ו-5% שיש בהן סיבוכים. והסיבוכים בעצם, ושוב אני מדבר על משהו שלאט לאט הולך ומשתפר עם עקומת הלימוד בצורה דרמטית. ב-30 יום סדר גודל של 7% מהחולים, ואני מדבר שוב על חולים קשישים, קשים, מעל גיל 80, עם מחלות נלוות קשות, ש-7% מהחולים נפטרים. נכון להיום, המספרים האלה נמוכים בהרבה, אני לא רוצה פה להשוויץ, אבל במרכז הרפואי תל אביב אנחנו עשינו עד היום 79 חולים, מתוכם 2 חולים נפטרו. כלומר, אנחנו מדברים על משהו כמו 2.5% של תמותה ב-30 יום, ואנחנו מדברים על חולים מאוד מאוד קשים. הרוב הסיבוכים הם באמת מינורים ונדירים. הסיבוך השכיח ביותר, שהוא לא כל כך סיבוך, הוא חלק מהפעולה, זה ש-20% מהחולים צורכים השתלה של קוצב לב קבוע. ובהמשך הסיבוכים או התמותה נגרמת בעצם מהמהלך הטבעי של החיים בגיל מעל 80.
אבל אלה החדשות הרעות. החדשות הטובות זה כמו שאמרתי, אם התחלנו עם תמותה שהייתה 14%, המשכנו 9%, 6%, והיום התמותה בעולם בסדר גודל של 4%. אז מה צופה לנו העתיד? אז בעתיד, אם לאחרונה רק 0.2% מהמסתמים נעשו בצנתור בגרמניה ובמרכז הרפואי תל אביב, אנחנו כבר עוברים את ה-40% של הפעולות שנעשות בצנתור. ואם אנחנו מדברים על כסף, אז אנחנו מדברים פה באמת על סערה ענקית. מבחינת מספרים באירופה, אם יש 77 מיליון אנשים באירופה מעל גיל 65, 4% מהם יש יצירות האורטלית, זה 3 מיליון, 20% מהם יצטרכו הפלבת מסתם. אנחנו מדברים על 600 אלף איש, שזה אומר 60 אלף בשנה, וזה באמת המון המון אנשים. מה יהיה לנו בעתיד? יהיה לנו בטח מכשור קטן יותר, עם גדלים נוספים של מסתמים, עם מערכת הולכה ייחודית, עם אורך חיים ארוך יותר של המסתם, שכרגע אנחנו לא יודעים מהו, ועם מיקום אופטימלי של המסתם במהלך הצנתור שיהיה יותר קל. תהיה לנו הדמיה יותר טובה, תהיה לנו מערכת יותר יציבה, וגם יהיה לנו התקן מיוחד כנראה למניעת הסחיפים במהלך הפעולה. והארמנטריום, השורה של הצעצועים שעומדים בפתח בתחום הזה, יהיה ארוכה כמו שאתם רואים. אז אם נסכם רק את הנושא הזה, אז השלט מסתם האורטלי בצמתור הנה היום טכנולוגיה קיימת, יעילה ובטוחה יחסית באוכלוסייה בה הסיכון הניתוחי גבוה. הטכנולוגיה הולכת ומתקדמת תוך פיתוח של התקנים חדשים ויעילים, ומתפשטת עם הזמן לקבוצות אוכלוסייה צעירות יותר ובריאות יותר, ומחליפה בהדרגה את הניתוח להשתלת מסתם האורטלי. כאשר נדע שאורך החיים של המסתם הזה הוא ארוך, אין ספק שלאט לאט הפרוצדורה הזאת באמת באמת תחליף את הניתוח. עכשיו נשארו לי עוד כמה דקות ואני רוצה לדבר על פרוצדורות נוספות שהן לא צנתורים קורונריים, שאותם אנחנו כבר עושים ואת חלקם נעשה בהמשך במרכז הרפואי תל אביב. אז פרוצדורה אחת היא פרוצדורה של... פרוצדורה אחת היא פרוצדורה שאנחנו מבצעים אותה כבר היום, מי שעושה אותה זה דוקטור הלקין שיהיה המרצה שאחריי, זו העלייה של הלב, ובעלייה יש לנו אוזנית קטנה. באוזנית הזאת מצטברים רוב קרישי הדם שמצטברים לנו מה שקיים במצבים של פרפור פרוצדורים. בוודאי שמעתם על זה. אז אצל חלק מהחולים שיש להם פרפור פרוצדורים, כדי למנוע את הסחיפים אנחנו נותנים הרי טיפול נוגד קרישה. טיפול נוגד קרישה לא ניתן לתת אצל כל החולים, יש כאלה שסובלים מדימומים, ממצבים שבהם לא ניתן לתת את טיפול נוגד הקרישה. ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם אומרים, בואו נבלום את האוזנית הקטנה הזאת שבה מצטברים קרישי הדם, ונסתום אותה ולא ניתן אפשרות לקרישי דם להיות בתוכה. ואת זה אנחנו עושים באמת על ידי החדרה בעזרת סנטר, של המבנה המצחיק הזה, שהוא בעצם מין רשת כזו, ועל הרשת הזו לאט לאט נבנה מעין קרום על ידי רקמה, כמו שאתם רואים פה זה רק חתך, אבל זה בעצם לכל הרוחב, שבעצם לאט לאט עם הזמן סוגר את הפתח הזה, וכאשר הפתח הזה נסגר לא יכולים להיווצר בתוכו קרישי דם, וכאשר לא נתגרים קרישי דם כאלה, אז אין את הסיכון ואז לא צריך יותר טיפול נוגד קרישה. אני רוצה לראות אם יש לי חבר שלי עוד שנייה אחת, טוב? פעולה נוספת שאנחנו פה עושים זה סגירת פגם במחיצה שבין העליות. עכשיו רק להזכיר לכם, זה החדר השמאלי, העלייה השמאלית והעלייה הימנית. כאשר בין העליות יש את הפגם הזה במחיצה, אתם רואים, היא פתוחה, אז קריש דם שנוצר בעלייה הימנית או במקום אחר, יכול לעבור לעלייה השמאלית, לחדר, ומשם הוא עולה דרך העורקים אל תוך המוח ויכול לגרום לשבץ מוחי. כדי למנוע את זה אנחנו רוצים לסגור את המחיצה שבין העליות. ולצורך כך שוב אנחנו נכנסים בעזרת סנטר, הפעם דרך הווריד, נכנסים בתוך המחיצה הזאת, בין המחיצות, ומוצאים את הצעצוע הזה שבעצם סוגר מצד אחד, עובר לצד השני, לצד השני שלף החצי השני שלו,
ובעצם בצורה זו, בעזרת ההתקן הזה, או התקנים אחרים שהם דומים לו, אנחנו יכולים לסגור את המחיצה, שלא בצורת ניתוח, אלא בעזרת פתח בברית פה בלבד. פה מנתקים את, את החוט שקושר בעצם את ההתקן. וזהו. מהלך האשפוז פה גם הוא בעצם כמו לצנתור, זה אשפוז של יום אחד. והדבר האחרון שאני רוצה להראות, וזה כבר העתיד. ואני מדבר על העתיד שהוא כבר ההווה בחלק גדול מהמקרים, וזה מחלה שהיא די שכיחה באוכלוסייה, והיא מחלה של אי ספיקת המסתם המיטרלי. זה הלב, חדר השמאלי, והחדר השמאלי בעצם מחובר לעלייה השמאלית, כאשר ביניהם יש מסתם שאמור לעצור מחזרת דם מהחדר לתוך העלייה כל פעם שיש התכווצות של הלב. אתם רואים, המצב הזה, יש פה מצב אנומלי שבו הלב מתכווץ והחומר, במקום לעלות אך ורק לתוך אבי העורקים, זה אבי העורקים, חוזר חזרה לתוך העלייה. למצב הזה אנחנו קוראים אי ספיקה של המסתם המיטרלי. היום מתפתחת בעולם טכנולוגיה שהיא מאוד מאוד בקרוב מגיעה אלינו. בתחילת השנה הקרובה אנחנו מתכוונים ליישם אותה פה אצלנו במרכז הרפואי. והיא בעצם טכנולוגיה שבה אנחנו לוקחים את עלי המסתם המיטרלי ובעצם קושרים אותם ויוצרים בעצם במקום פתח אחד גדול, שני פתחים קטנים. שוב, אנחנו נכנסים דרך המחיצה שבין העליות, ופה מתחבא לו המסתם המיטרלי שנמצא בין החדר השמאלי לעלייה השמאלית. דרך השרוול הזה מוציאים את ההתקן שאפשר לנענע אותו לכל הכיוונים כמו גסטרוסקופ בעצם, מורידים אותו כלפי מטה, מכניסים אותו אל תוך המסתם, והדבר הזה שבקצה הוא בעצם מין קליפ כזה. את הקליפ הזה אנחנו ממקמים לפי אקו שנעשה בו זמנית במהלך הצנתור. מכניסים אותו, אתם רואים פה הפתח הזה נפתח יותר מדי. אז את הפתח הזה, מה שאנחנו רוצים לעשות, במקום שהוא יהיה פתח כל כך גדול, אם אנחנו נקשור את זה לזה, אנחנו ניצור בעצם פה שני פתחים קטנים יותר. זה ברור הנקודה. ואז בעצם זה התפקיד של הקליפ, שפה יש דם שזורם מולו, זה הבועות האלה, ואז הוא נכנס, הנה אלה שני העלים הגדולים, הוא תופס את שני העלים ביחד, וקושר אותם בנקודה האמצעית. ואז הוא יוצר בעצם, במקום הפתח הגדול, שני פתחים קטנים. הנה, נוצרו פה שני הפתחים הקטנים, במקום הפתח הגדול שהיה קודם לכן. גם זה נעשה בצנתור, בפעולה לא פשוטה, אבל עם סיכון יחסית לא גבוה, בוודאי הרבה פחות גבוה מזה שקיים בניתוח. לסיכום, הנה החולה שהראינו מקודם, שהיה לו את האי ספיקה של המסתם, אתם זוכרים שפה התמלא מהחדר, פה כל העלייה השמאלית, אתם רואים שכרגע כבר אין עלייה. אחת הבעיות שיש לנו בכל התחומים של המחלות לב המבניות זה בעצם חלוקת העבודה מול הכירורגים, שזה לא סוד שכל מסתם כזה שמכניסים בצנתור זה בעצם על חשבון ניתוח שהיה אמור לעשות כירורג, ואז תמיד יש דיבייטס, יש ויכוחים, יש חילוקי דעות, אבל זה מזכיר לכולנו כמובן את שני החמורים האלה שקשורים בחבל ביניהם, וכל אחד רוצה לאכול את ערימת הטבן שלו, אם היה להם קצת שכל, אז הם היו ניגשים, אוכלים ערימה אחת, ואחרי זה אוכלים את הערימה השנייה, ושניהם היו מאושרים. לכך צריך שיתוף פעולה בעצם של הכירורג, של הקרדיולוג ושל המרדים, ואני מודה לכם על ההקשבה.